שלום, בחרתי להסביר פה את התרגיל הזה, תרגיל שמצא חן בעיניי מאוד, מאוד יפה. בחרתי להסביר את התרגיל. גם כשיהיה כלי לעזור לעוד הרבה ילדים שאולי מרגישים זרות עם התרגיל הזה, ופתאום עכשיו שיראו שזה יותר, יהיה להם יותר גישה לזה. זו המטרה בעצם של הסרטון הזה, סוג התרגילים שהם יפים. אז בואו נראה, יש לנו פה שני ריבועים, A, B, C, D, ריבוע קטן פה בציור, A, B, C, D, ויש לנו B, E, F, G, E, F, G, שזה הריבוע הגדול. צלע B, C מונחת על הצלע B, G. צלע B, C מונחת על B, G. ונתון לנו ש-A שווה ל-BF פלוס DB. כן? זאת אומרת, ה-A עצמו, הנתון הזה, הפרמטר הזה, כמובן שהוא גדול מ-0, כי במרחקים הוא חייב להיות גדול מ-0, והוא שווה בעצם גם ל-BF וגם ל-DB. כן? לשתי הערכים האלה. עכשיו, מה שקורה זה אנחנו צריכים למצוא את האורך של DB, כן? שבועו אורך הקטע DF יהיה מינימלי. עכשיו, זאת אומרת, במילים אחרות צריך להביע את DF באמצעות A. זאת אומרת, צריך להביע את DF באמצעות A, שזה A בעצם מתבטא על ידי DB פלוס BF. DB פלוס BF. זאת אומרת, אם אנחנו נמצא את הקשר בין DF לבין DB ו-BF, אז למעשה אנחנו יכולים לפתור את זה. אז בואו נסתכל, רק אני אסמן את זה. יש לנו כאן את BF ואת DB, ומה שאני רוצה למצוא זה בעצם את DF. אם מסתכלים על המשולש הזה, מסתכלים ומנסים לראות מה יהיה הקשר ביניהם, מה הקשר בין במשולש הזה. צריך למצוא איזה קשר בין הצלע הזאת לבין שתי הצלעות האלו. אז תראו, היופי פה שרואים שכל אלכסון הוא בעצם אלכסון ריבוע, זאת אומרת שחייב שיהיה לנו כאן 45 מעלות וגם כאן עוד 45 מעלות. אוקיי. אז אם יש לנו 45 ועוד 45, משמע שיש לנו כאן 90 מעלות. זאת אומרת, 90 מעלות. אז אם יש פה 90 מעלות, אז בעצם המשולש הזה הוא ישר זווית. אם המשולש הזה ישר זווית, הקשר של DF עם שתי הניצבים הוא בעצם היתר, זאת אומרת זה הופך להיות היתר, כן? ואז זה מכניס אותנו לפיתגורס. פיתגורס בא לעזור לנו פה, כי אנחנו יודעים שהיתר בריבוע יהיה צריך להיות שווה בעצם ל-DB בריבוע פלוס BF בריבוע. אתם רואים את זה? זה בריבוע וזה בריבוע שווה ליתר בריבוע. אז עכשיו, מהמצב הזה, בעצם אנחנו צריכים לתת גם ביטוי ל-A. מי זה A בסיפור? A הרי שווה ל-DB פלוס BF, נכון? אז למשל, אני יכול לבטא את BF, שווה, BF שווה ל
a פחות d b. או, אז בעצם קיבלנו עכשיו פה יחס כזה, שימו לב, היתר בריבוע שווה למעשה ל db כמו שראינו בריבוע פלוס a מינוס db בריבוע. רואים? יפה. אז זאת אומרת אני יכול להגיד גם ש db יכול לייצג את db בתור x, ואז בעצם מה אנחנו מקבלים? מקבלים שהיתר שווה לשורש גדול של x בריבוע פלוס a מינוס x, כל זה גם בריבוע. אז קיבלנו בעצם את את היתר, שזה מה שביקשו מאיתנו, שזה df, כפונקציה של a עם x. עכשיו מה שניתר לעשות זה לגזור. עכשיו נגזור ונמצא מתי אנחנו מקבלים ערך מינימלי. זה בעצם התהליך פה, כן? טוב, מקווה שתאהבו וזה יהיה לכם לעזר לבעיות קיצון, בעיות מינימום ומקסימום. כל טוב, ביי.